כלל ביטוח גאה להציג פורטל הכלל-נט החדש לסוכני הקבוצה. שולחן העבודה האמיתי שלך, שירותי יותר, תפעולי יותר, ידידותי יותר, ובעיקר יעיל יותר. פורטל המקנה לך את כל הכלים הדרושים לעבודתך. הפורטל החדש נועד להוות שולחן עבודה המאפשר גישה מהירה למערכות התפעוליות, קבלת תמונת לקוח מלאה, התייעלות תפעולית והקניית כלי עזר תוך הצגת נתונים מחירתיים. הפורטל מקנה גישה לקטלוג המוצרים המלא, המוצג בצורה נוחה וידידותית, ומאפשר איתור מוצרים בפשטות וביעילות. מרכזי המידע כוללים את כל החומרים המקצועיים, לרבות כתבות, מאמרים, מילון מונחים, שאלות ותשובות ועוד. חדש בכלל, מנגנון ה-Quick Search, מנגנון חדשני ויעיל אשר פותח במיוחד בשבילך, הסוכן. מנגנון זה מאפשר לך באמצעות הקשת תעודת זהות בלבד, קבלת תמונת מצב מלאה ועדכנית, אודות כל מוצרי הביטוח והחיסכון של הלקוח. בנוסף, מנגנון ה-Quick Search חוסך זמן ומאפשר גישה מהירה וקלה לנתוני הלקוח במערכות התפעוליות. לכל אורך דפי הפורטל תוכל למצוא גישה למערכות התפעוליות שלך. הפורטל מאפשר להתעדכן במבצעים חדשים, ולראשונה גם לצפות בביצועי המחירות שלך וביעדיך ביחס למבצעים הרצים. מנגנון חדש של הודעות צפות מאפשר לנו להעביר אליך מסרים והודעות חשובות, וכן רשימות עדכניות של מבוטחים בעלי פוטנציאל מחירות בתחום מסוים, הכל כדי לסייע בידך להגדיל את המחירות. לראשונה בפורטל, סינכרון מלא בין מוקד השירות ואתר האינטרנט של החברה, המאפשר לך לקבל עדכונים על פעילות המבוטחים באתר, לרבות קבלת לידים למחירה, וכן פניות שהתקבלו במוקד השירות. כלי נוסף לייעול עבודתך הינו מנגנון איתור הטפסים, המאפשר לך לאתר בקלות וביעילות את הטופס המבוקש. מנגנון איתור הדוחות והפקתם שודרג, וכעת ניתן להפיק את הדוחות עבור הלקוחות ישירות מדף הבית, ללא צורך בחיפושם ואיתורם במערכות התפעוליות. גם ברגעים המשמחים אנחנו איתך, ולשם כך פיתחנו עבורך רכיב חגיגי ומיוחד המאפשר לך לשלוח ברכות ואיחולים ללקוחות. פורטל הכלל-נט החדש לסוכני הקבוצה שודרג מתוך חשיבה אמיתית על צרכיך. הפורטל החדש מקנה ערכים מוספים רבים, מייעל תהליכים, מסייע בתהליכי המחירה ופועל לחיזוק הקשר עם הלקוח. גם עבורך, הסוכן, לכל רגע בחיים יש כלל.